אנחנו מזמינים אתכם לחדר השיעורים האינטראקטיבי של מכון צומת. המבקרים יבינו את העקרונות של מכון צומת תוך צפייה בעזרים, בהדגמות, במודלים ובהמחשות אינטראקטיביות. מעל 30 שנה מכון צומת פעיל במכלול מגזרי החיים כמו ביטחון, רפואה, חקלאות, מלונאות, בחיים הפרטיים, הביתיים, המוסדיים, שירותים הציבוריים, כל זה במגמה לשלב את התורה עם החיים המודרניים.